מבחינים דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה? איך אני יודע אם יש לי דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה? מה האבחון שאני יכול לעשות כדי לדעת את זה סופית, מקצועית, לקבל ממש חותמת? אני הולכת להסביר בסרטון הזה. בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר אגדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. גם אני חוויתי דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה ולכן אני מכירה את התופעה ועוזרת לאנשים שמתמודדים איתה. הרבה פעמים אנשים שואלים איך אני מאבחן את זה, איך אני יודע אם יש לי את זה, אני לא מצליח להבין. קראתי את התסמינים, חלק יש, חלק אין, אני עדיין לא בטוח. אז קודם כל תדעו ככה שדה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה זה לא תופעה לגמרי מוכרת. בגלל זה אין על זה מספיק מידע כמו שהיינו חושבים שיהיה, כמו שיש על תופעות אחרות. מבחינת הפסיכיאטריה לא רשום חד משמעית של דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה יש טיפול, בגלל שזו תופעה שעדיין נחקרת. התופעה הזאת של דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה היא תחת הקטגוריות של דיסוציאציה. דיסוציאציה לרוב מקושר לטראומה, לפוסט-טראומה ולפוסט-טראומה מורכבת. רוב האנשים שמגיעים לערוץ שלי לא סובלים מפוסט-טראומה או פוסט-טראומה מורכבת, הם לא הלומי קרב או נפגעי התעללות מינית וכולי, ולכן הם לא עומדים תחת אותה קטגוריה. מי שיש לו פוסט-טראומה או פוסט-טראומה מורכבת, ילך לטיפול בפוסט-טראומה מורכבת, וברגע שהוא יטפל בזה, גם הדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה יטופלו. דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה באופן כללי זו תופעת לוואי. זו תוצאה של משהו אחר. אנחנו לא מטפלים בדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה ספציפית, אלא אנחנו מאבחנים כתוצאה ממה זה נגרם, ואנחנו מטפלים בגורם. אם זה נגרם כתוצאה מפוסט-טראומה או פוסט-טראומה מורכבת, אנחנו מטפלים בפוסט-טראומה או בפוסט-טראומה המורכבת. אם זה נגרם כתוצאה מחרדה, רוב המקרים שמגיעים לערוץ שלי, זה נגרם כתוצאה מחרדה, חרדה אחרי עישון, חרדה אחרי התקף חרדה מאוד גדול, אחרי חרדה מתמשכת, חרדה כללית שבעצם נשארת כל הזמן, אז מתחיל להם דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, אז צריך לטפל בחרדה עצמה. כמובן, גם צריך לטפל במקרים האלה של החרדה, צריך לטפל גם בחוויית הניתוק הראשונה, כי היא נצרבת לנו בתת המודע כחוויה טראומטית, לכן אנחנו צריכים לטפל בחוויה הזאת ספציפית. עכשיו השאלה היא איך מאבחנים? איך אני מאבחן אם יש לי דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה? אז אני יכולה להגיד לכם מהניסיון שלי ומניסיון של הרבה אנשים שאני מכירה, אף על פי שזה נשמע מוזר, אני אבחנתי את עצמי דרך האינטרנט. לרוב כשאתם תלכו לאבחון, יאבחנו את זה ברוב המקרים כחרדה או כדיכאון או כחרדה ודיכאון. ממש פעמים בודדות יאבחנו את זה כדה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה. ולמה? כמו שהזכרתי לפני, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה זה התוצאה, זו לא הבעיה בפני עצמה, זה לא הגורם. אז גם קיבלתם יבחנו אתכם עם חרדות, זה לא משנה, יכול להיות שאתם מרגישים באמת דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. עכשיו, אם אתם רוצים בעצם לקבל אבחון מקצועי, אתם מרגישים דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה ואתם חוששים, אתם אומרים, אולי בכלל יש לי סכיזופרניה, אולי בכלל יש לי מניה דיפרסיה, אולי יש לי משהו כזה, אתם יודעים, כולם יש להם את אותם מחשבות, אני מתארת לעצמי שקלעתי בול על מה שאתם חוששים, כי אלה שני המילים העיקריות שאנחנו מכירים, מניה דיפרסיה וסכיזופרניה. אז קראנו על זה, ראינו על זה קצת בגוגל, שמענו סיפורים מפחידים ואנחנו מפחדים שאולי יש לנו את זה, ואז אנחנו אומרים, מה אם זה לא דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, מה אם זה לא באמת חרדות, מה אם זה משהו הרבה יותר רציני, הרבה יותר חמור, איך אני יודע? על מנת לעשות אבחון מקצועי, ניגשים לפסיכיאטר או לפסיכולוג קליני. אפשר לקבוע תור לפסיכיאטר דרך הקופת חולים, או אפשר ללכת באופן פרטי. יש ממש פלייליסט שלם על כדורים פסיכיאטרים בערוץ היוטיוב שלי. אני יודעת שזה לא כל כך קשור, אתם לאו דווקא חייבים לקחת כדורים פסיכיאטרים, אבל זה פשוט הסבר על הפסיכיאטרים, איך קובעים תור לפסיכיאטר, איך נראית הפגישה עם הפסיכיאטר וכו'. זה יוכל לעזור לכם להבין אם אתם רוצים לקבוע דרך הקופת חולים או באופן פרטי, מה היתרונות והחסרונות של כל אחד מהם ואיך עושים אותם. אז ממליצה לכם להיכנס לערוץ ולחפש את הסרטון הזה אם אתם רוצים ללכת לעשות אבחון אצל פסיכיאטר. אצל פסיכולוג קליני, בדרך כלל זה ללכת באופן פרטי. אפשר גם לבדוק דרך קופת החולים. איך בודקים דרך קופת החולים? בסרטון
שם אני מסבירה יותר טוב ויותר מפורט, אני אסביר פה על קצה המזלג. אנחנו מרימים טלפון למוקד קביעת תורים בקופת החולים שבה אנחנו חברים, ואנחנו מבררים אם זה חלק מהסל ביטוח שיש לנו אצלהם, ושואלים איך אני קובע תור לפסיכיאטר או לפסיכולוג קליני. בכלל בכללי בקופת חולים לפני שמפנים לטיפול צריך לעשות אבחון, להבין מה יש לכם, ואת האבחון בדרך כלל עושה פסיכיאטר. הפסיכיאטר כנראה ייתן לכם אבחון או של דפרסונליזציה דה-ריאליזציה, או דיסוציאציה, או חרדות ודיכאון, או רק חרדות או רק דיכאון. כל זה עדיין אומר כנראה שזה דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה, אין לכם מה להתרגש יותר מדי. המטרה, אם אתם ממש חשוב לכם להבין, אז אני מתארת לעצמי שהמטרה היא בעצם לשלול בעיות אחרות, לשלול מניה, דיפרסיה וסכיזופרניה וכל השמות המפחידים שקראתם באינטרנט ואתם עכשיו ממש חוששים שאולי יש לכם אותם. אם אתם ממש חוששים שיש לכם אותם, לכו לפסיכיאטר ותשללו. קבלו את החותמת המקצועית, קבלו ודאות. אתם מתלבטים, אתם לא בטוחים. אני אומרת, יש ספק, אין ספק, לכו תעשו בדיקה. אתם חוששים שאתם משתגעים? לכו לפסיכיאטר, הוא יעשה לכם מבדק מציאות, יראה האם אתם מבינים את המציאות בצורה הגיונית ובסדר וטובה, הוא יבדוק, הוא יראה שהכל בסדר וישחרר אתכם. במידה ולא, לפחות אתם תדעו ותקבלו את הטיפול המתאים ותקשו לטיפול המתאים. זכרו בסופו של דבר שלכל דבר יש טיפול, הרפואה היום, בעיקר רפואת בריאות הנפש, מאוד מתקדמת, יש היום המון שיטות טיפול, קונבנציונליות ואלטרנטיביות, ובאמת יש המון דרכים לטפל, המון שיטות, המון מטפלים, המון סוגים, ובאמת הרבה אנשים שכבר חוו את זה וחיפשו פתרון ופיתחו פתרון ומצאו פתרון, אז גם אתם יכולים למצוא. אני כן אגיד, ואני כן אומר שתדעו, שרוב האנשים שבדרך כלל מדפרסונליזציה דה-ריאליזציה בגלל שהרפואה עדיין לא לגמרי מתמצאת בזה, כי זה עדיין בשלבי מחקר, זה לא שזה לא קיים. זה עוד במחקר, זה כבר שנים במחקר. זה עוד לא יצא רשמית. הדפרסונליזציה ודה-ריאליזציה, בגלל שזה עדיין במחקר, רוב הפעמים זה לא יאובחן. הפסיכיאטרים לא יגידו לכם שזה דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, אלא הם יגידו לכם כנראה חרדות. שתדעו שרוב האנשים שאני מכירה שחוו את זה, כולל אני, הבחנתי את עצמי דרך האינטרנט. למעשה נחשפתי במקרה למושג הזה, ראיתי מישהו, נכנסתי לקבוצות של החרדות והדיכאון וניסיתי ככה להבין מה יש לי, וראיתי מישהו שכתב בדיוק את אותם תסמינים כמו שאני הרגשתי, של הדפרסונליזציה דה-ריאליזציה, וכתבו לו זה דפרסונליזציה דה-ריאליזציה. התחלתי לעשות גוגל על המושג הזה, על הביטוי הזה, וככה גיליתי, וקראתי את התסמינים, ואמרתי, וואו, זה בדיוק אני, זה בדיוק מה שאני מרגישה, זה בדיוק זה. אני באופן אישי לא ניגשתי לפסיכיאטר, לאבחון, אז בזמנו כי אני מאוד חששתי ממה הוא יעשה לי, אולי הוא יאשפז אותי בכפייה, כמובן כל מה שכולם חושבים מדמיינים, יקשור אותי וכזה מזרקים ועניינים, ואמרתי, אני לא רוצה. אבל זה לא מה שקורה אצל פסיכיאטר, יצא לי לפגוש פסיכיאטר, אז בזמנו יש, כמו שאמרתי, יש לי סרטון שאני מסבירה איך נראית הפגישה עם פסיכיאטר, אז זאת ככה ההמלצה שלי, אם אתם רוצים לעשות איזשהו אבחון, אם אתם לא בטוחים. אם הסרטון הזה עזר לכם, תעשו לייק. אם יש לכם עוד שאלות או המלצות או עצות, אני אשמח לשמוע ולקרוא. תרשמו לי כאן בתגובות. ואם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!